מה שאומרת, אולי תגיד, אם הלוך כמאיר כמו שהיינו סתם יש להתבטק בפתאום כל שעה שמותר, שכל שעה שאוכל מאכיל, אז מה מבינה שכל שעה חמישית. אז אני לא נוחה ששם כתוב כל שעה שמותר לאכול מאכיל, וגם הסיכה שם זה הרבה גמליאל שכל שעה שמותר לכהן, אז מאכיל. כל שעה שמותר לכהן, אז מאכיל להם. אז מותר בעינה. תרומה, כמו רבי גמליאל שממש תרומה לשעה חמישית. משהו איתו, עדיין תגיד אלוהי כרבי גמליאל שהוא נקרא מכריע, אלוהי תגיד אלוהי מכריע. אז מה הדוחה שהוא לא נקרא מכריע? כי תרוצה שהוא לא נקרא מכריע, כיוון שהשאר לא דיברו על מה שהוא דיבר. לא חילקו משהו חילק. תרוצה שני בניסאים שאפשר לומר שגם כן מכריע, אבל עדיין יש לו טעם אחר שסורק מותו, כמו שראינו שאם יש תרומה, שאם יש תרומה ב-14 שחלות בשבת, אז מבררים את הכל מלפני השבת, תלויות, טהורות, תלויות וטמאות, ונשאיר שתי סעודות עד שעה רביעית. עד שעה רביעית, אז אמרו לו שתלויות אני מבין, טמאת אני מבין, אבל טהורות למה? אז הוא אמרו לו, אולי יבוא מישהו שישן מחוץ לחומות, ואז הוא יצטרך להביא לו את זה, למה לשרוף את זה? אמרו לו, אם ככה גם תשרוף, גם תתיר תלויות, למה שם יבוא אליהו את הערים? אז אמרו לו, לא יבוא בערבי שבתות מבחינת אורח, לא בימים טובים. לכן, מסיקה כמו בשער רביעית, אמרנו קודם, ומכאן רואים ששער רביעית, מה אליו לנויכים, ואז מותר עד שעה רביעית גם בהנאה ולא יותר, ולא כרבי יהודה. אז הגמרא דוחה לו לישראל, שרק ישראל מותר לאכול לישראל כמו רבי מאיר. אז... לאכול לישראל. לבד. נכון, לבד. והגמרא נסתר להביא עוד ראיה מסיפורים יחידים, שנקבו מחוברים, ואז הוא אמר לו מה לעשות עם המות. הוא היה מופקד אצלו, שאל מי זה? שאל אותו רבי, אמר לו מה לעשות עם השעה ראשונה, אמר לו אמתן, שנייה, שלישית, רביעית, אמר לו אמתן, חמישית אמר לו זיל ותמכור. ואז נוחי, ואז מה, זיל ותמכור, ואז הוא מגמר כמו רבי יהודה שעד שעה רביעית יכול, ולא יותר מזה. מה אליו לישראל, מה אליו לנוחי, ואז כמו רבי יהודה, לא, לישראל כמו רבי. שאם ככה, אז ששיר אצלו, אז למה צריך למכור? אני אומרת שמה, כאילו מפני החשד, כמו שראינו בגבי צדקה ותמכוי, שאסור להם, ואלה שפורטים, אסור להם לקחת את זה לעצמם, או למכור את זה לעצמם, שהם יחשדו בהם שהם לא עשו נקי, לא עשו את זה כראוי. ומה אומרת, אולי שכל הסוגיה הזאת הולך, כל הרבי הזה הולך רק לפי רשב"ג, שסובר שהמוצא מציאה וצריך להכיל לפני השבת אבדה, צריך למכור לפני השבת אבדה, ואם זה הולך להפסיד. רבי יהודה משל לא ימכור, יניח את זה ככה. אז רואים שיהודה שהוא אמר לו למכור, רואים כמו רבי שם וגמליאל. לגמרי לא חייב לפעול תימה כרבונון, שמה שהם אמרו זה דווקא שלא מגיע לפני גסנה, אבל יותר מכדי פסידה מכולי על מי צריך למכור. אחר כך... כן, יש שם כתוב בביתה, הציטוט מהביתה מהמשנה שגב הצטווה, יש בביתה שכתוב, יש גרסה שאמרו גב הצטווה, אז שאל הגמרא, אכיל לצניין צריך, אלא באמת על דג, וכמו שאמרנו, יש שתי גרסאות, סטיו היה, כפול היה, או סטיו לפעמים סטיו, והצטוונית, אחר כך גמרת שהשתי חלות היתודה היו פסולות. מה היא פסולות? איך הם נפסלו? אז פירוש ראשון של הגמרא שנפסלו מנויסור, וכיוון שבד' זה מביא לידי פסול, כיוון שזה מותר רק עד שעה שישית, אז לכן אסור להביא בי"ד, שלא להביא לידי פסול, לכן יש עומס בי"ג, כולם מביאים בי"ג, כי מילא נשאר נותר. פירוש שני, שאפילו תראה שהן טהורות לגמרי, רק שנבד נשחט עליהם זבח. זאת אומרת, נבד עליהם הזבח. אז שיביא זבח אחר במקומם, אז אתה צריך משהו, הוא אמר זאת תודה וזו לחמה. ואם אלה הוא לא יכול להביא אחרת. כמו מתירים? מתירים? שיבדו את זה. שיבדו את זה, אז הגמרא דוחה באמת לא מדובר שעבד, אלא שנשחט עליהם הזבח.
וכמו רבי שאמר שאם קרא אחד מהמתירים זה כבר מכשיר אותו להיות פסול, אבל לפי רבי שמעון זה כיוון שרק שתי המתירים, רק אם שקרא שתי המתירים זה מכניס אותם להקדש שזה פסול, אז זה לא מסתדר לפי שיטתו, אבל הגמרא דוחה שגם לפי רבי שמעון אפשר להגיד כיוון שמדובר שהוא קיבל את זה במזרק ונשפך, ואז הוא סבר כמו אביו שכל העמד נזרק כזרוק דם. לכן זה כן הגיע לידי פסול. אגב, הוא מביא את השאול, שהוא אמר שמדובר של מתאורות, כשבס היו כמו רבי נוגל, שעה ראשונה, רביעית לחמישית לתרומה ושישית צורפים. ואחר כך ראינו גם את הברייתא עם השתי פרות שחורשות, שנטלה אחת, ששתיהם חורשות היו אוכלים, נטלה אחת היו תולים, ושנטלו שתיהם היו שורפים. אני סגן הקריאה. סגן הקריאה באמת. מאיר, וגם בעניינים לו, בישראל וסבוסו, ואב התורה, ובלד התורה. ועקיבא אומר שלא נמנעו גם לשרוף את השמן שנטמע בטבול יום, בנר של מתכת, שנטמע מתממת. יוסף רבי מאיר ואומר, מדברינו למדנו ששרופים תרומת טמאה עם טהורה בפסח. אבל רבי יוסף לא יעמידו. הוא מויד רבי אליעזר ורבי יהושע ששרף זולת וזולת. מה נחלוקו על התלויו ועל הטמאו שצריך, כן? אבל בזה, מה אתה מבין רעי? אפשר לגמור מיד אומרת לנו שמה שכתוב הבוסר של ניטמה ואבא תומה ובלד תומה, זה לא יכול להיות שזה לא יכול להיות שמדובר בבלד, כי אם זה נטמע בשר התבלעה, אז אם כן זה נהיה שני, אם זה בלד זה משאיר אותו שני, אז כמו אומרת, ודאי זה מדובר, רב יהודה ודאי מדובר בבלד התומה. וזה שהרי אין אויכל מטעם ואויכל, אז מה זה אומר בכלל בשביל? אז רוב באמת זה תומה דרבנו, כי בן דאורייתא אין אויכל מטעם ואויכל. הגמרא אומרת, אבל אביי שסובר שמה שנאמר בפסוק הוא תומה, שלמדו מזה שאני גם תמכת, זה רבי יוחנן, אבל בתרומה וקודשין זה כן מתרומה, וגם רבי, מה דבר, האב והעלי ברוב, וגם כן סובר שבקודשין, כן אנחנו אומרים שאנחנו מטבע אוכל. עכשיו, יוסף רבי עקיבא ואומר שלא נמנעו גם לשרוף את השמן שנטמע בטבול יום, טבול יום זה שני דאורייתא, זה שלישי. עם הנר שנטמע בטמא מייס. ועוד פעם זה שני, אז מה החידוש פה שאתם אומרים? רבי יהודה פה מדובר בנר של מתכת. מתכת, יש לנו לימוד, בחלל חרב, שכל דבר שנוגע באמת, הרי פה הוא נגע באב התומה. הנר של מתכת נגע באב התומה, אז ממילא פה החידוש שלוקחים שלישי ועושים אותו ראשון. החידוש של חנן היה ששלישי נעשה שני, ושלישי נעשה ראשון. אומרת הגמור, למה הוא למד ככה? זה יכול ללמוד פשוט ששלישי נעשה ראשון. שהחידוש הוא שלפי רב חנין, כן, נעשה שני, שנגע בראשון. לפי רב חנין, זה היה תומר ותומר, עכשיו זה תומר ותומר, אבל פה זה היה פוסו ותומר, והוא תימר אותו יותר באופן כזה שהוא יהיה תומר ותומר. אז זה החידוש. אז למה לדחוק ולהגיד שמדובר בנר של מתכת? כי הוא ראה מזה שהמשנה, זה דוגמה דווקא של ניטמה בטמא מת. למה המשנה לא הגיע שנטמע בשעה? מה שונה טמא מת בשעה הבנים? דווקא. כשהוא נוגע, נעשה כמוהו, לכן דבר מבואר בתומה. אז אומרת הגמרא, רואים שרבי עקיבא סבר שמשכין מטעמים דאורייתא. כי אחרת, מה הוא? הרי השמן היה כבר פוסל. ואם זה באמת זה ברבנון, מה הוא הוסיף? מה, הוסיף תומי לרבנון? הרי ברבנון כל מה שנוגע במשכין תמיד יתחיל. אז בוודאי שכל החידוש הוא שהוא העביר לו תומי דאורייתא, על ידי משהו. הגמרא אומרת, מגיע רבי מאיר ואומר, בדבריהם למדנו,
סוירופים, ותצברו לתיאוירו, עם התמיו, פסח, מה הדמיון, מאיזה דברי? דיבר מחנין סגן הכהנים, הוא דיבר בתומר ותומר. הוא דיבר רב עקיבא, דיבר בפוסר ותומר. מה אתה מדמה לי לתומר ותומר? ופה יש שתי מהלכים בגמרא. יש פה את המהלך של ריש לוקיש, ואת המהלך של רבי יוחנן. ריש לוקיש אומר, בכלל הנושא של רב מאיר אין לזה שום קשר לרש"י. זה מדבריהם, זה לא קשור. הביאו את זה כיוון שמדובר פה בשריפות, אבל הוא לא דיבר עליהם בכלל, הוא דיבר על דברי רב אליעזר ורבי יהושע במקום אחר. ורב חנינא סגן הכהנים דיבר על אבא תורמא דאורייתא ועל תורמא דאורייתא. איזה רב אליעזר ורבי יהושע? יש רב אליעזר ורבי יהושע 14, ששם אומרת עם תרומה שנשפך על גבי כלים טמאים, על גבי חולים טמאים, והוא רוצה להציל אותם על ידי כלים טמאים. אז אם הוא יכול להציל רביעיס בתאר, מועד עם רב אליעזר ורבי יהושע, שהוא יציל בתאר, אבל אם לא, שמה רבי יהושע אומר שהוא יכול להציל ביד, לקחת כלים טמאים ולתמות את זה ביד. רואים מזה שהבולי פוסט, אפשר להפסיד אותו ביד, גם פה, כיוון שהוא בא לפוסט, אז אפשר לשרוף אותו. רבי יהושע אומר שזה לא ביד. הגבורי ניסתה להבין שזה רב אליעזר ורבי יהושע קאמא, ששם מדובר על תרומה שנולד בספק. האם יש מצווה שמירת תרומה או אין מצווה שמירת תרומה? נחלקו אם יש שם למוס ררס, בקיצור, האם יש מצווה לשמור על דבר שהוא תלוי או לא? לפי רב אליעזר יש מצווה לשמור על דבר שהוא תלוי, אבל יש שאומר שמה שכתוב בשמירת תרומוס אין למוס ררס, וצריך לשמור רק על דבר שהוא תום בוודאי. ושם רב אליעזר אומר שצריך להמשיך לשמור על זה, ויהושע אומר שלא צריך לשמור על זה. הוא אומר, תגמור, בסדר, פה אתה מדבר על ביודעי ממש, שם מדובר על גומר, אז מה הראיה? אז לכן, תגמור מהראה שמדובר על רב אליעזר ויהושע ועשה. אחר כך, כמו אומרת, יכול להיות שמדובר על רב אליעזר ויהושע, יש ברייסה ש... אומרת תגמור, וכן אומר, נחמן, אז רבי שואל אותו, הרי יש ברייסה מפורשת, שרבי יוסי עונה לרב מאיר, מאיפה אתה למדת? מדברי יהושע סגן הכהנים. רב חנינא סגן הכהנים, הרי שם זה תומר תומר, ורב עקיבא, פוסל ותומר. דרך אגב, שם כתוב ממש, ממש, מה שאנחנו רואים בברייסה. קודם ראינו את זה ברב יהודה. פה רואים שזה ברייסה מפורשת, שכתוב שנית ומתממס ממש מפורש. בכל אופן. כתוב בברייסה. לא, כתוב... השמן שני קצת בתבול, בנר שני ומתממס. איפה ראיתי את זה? טוב, בכל אופן, בסוף הברייסה כתוב, ושם היום מה קורה עם פיגול ונויסור ובוסר תומר דאורייתא. הפיגול והנויסור זה תומר דרבנן, ושם הם מחמירים בזה, לשרוף את זה ביחד, וסילה אומרים שאפשר לשרוף את זה ביחד. בכל אופן, בוודאי שמדובר שם על טומאה. מה הוא עונה לו? אם הוא מדבר על יהושע, אמר לו רב נחמן, הוא באמת חשב שהוא מדבר בדברי, רב יוסי חשב בדברי רב מאיר, שהוא דיבר באמת על רב יוסי, על רב חנינא. הוא אמר לו, אתה רוצה להביא להם רב אליעזר ויהושע, אבל רב אליעזר ויהושע יודעים ששורף זו לעצמו וזו לעצמו. אין משם שום ראיה. ומה שכתוב, דרך אגב, יש פה די קנמי, שרשום מוידר, מוידר, רב אליעזר ויהושע, אחרת, אז מה היה הנידון? בכל אופן, מה הוא באמת דחה אותו? הוא אומר לגמור איזה מידו ומידו. הוא אמר לו, שם מדובר בהפסד, מרובה, הפסד בחולין, אבל פה אתה מדבר על הפסד העצים, כן, אני מדבר עם התקפתי של הבירמין, אבל מדובר על הפסד העצים, לזה לא חששו. ורבי יוחנן אמר שבאמת מדברי רב חנינא סגן הכהן, אני רוצה לצאת את המשנה. ובמשנה מדובר, רב חנינא דיבר באב, התומא דאורייתא ובלה דרבנן. אמר לו, אם דרבנן התירו, כי זה נטמע, דרבנן התירו, הרי גם אין אוכל מטעם ואוכל, אז פה בגלל זה איסור דרבנן,
הוא מחדש ואומר שגם רבי יוסי עצמו סובר שמשעה 7 ואילך אפשר לשרוף, זה דאורייסא. אפילו שאין לזה שם טומאה, עצם זה שיש לזה שום איסור, אפשר לשרוף. הגמרא מנסה להביא שתי ראיות לדברי, עוד חידוש, שלפי רבי יוחנן צריך לשרוף את זה דייקי ב6. אבל 3, 4 ו-5 לא לשרוף. אבל אם אני לומד את זה בדברי רבי אלעזר ורבי יהושע, כל העומד לאיבוד, מותר לשרופו, אפשר לשרוף את זה אפילו 3, 4 ו-5. הגמרא מביאה שם שתי ראיות של רבי יוסי, באמת מודה שבדאורייסא שורפים ל7. אז הראיה הראשונה בזה כתוב, הבוסו, הפיגול, והתומר שנשרפים, אז רואים שנשרפים בגלל שפיגול ונשרף זה איסור דאורייסא, אבל שם יש שם טומאה דרבנן. הוא מנסה להביא ראיה מחומץ חפש שאיפשו, ולא נפסלו מלאכול אכילת כלב, אז ששורפים את זה עם תרומה טמאה. ששורפים את זה עם תרומה טמאה, אז אומרת הגמרא, שם זה כאפרי דאבנה, אז אין שום ראיה. הגמרא אומרת, אם כן, הרי זה מידו במידו. אומרת הגמרא, בימי מגיע בירמיה, אומר פה זה בוסו, שנתבע על ידי משכין, וזה גופה היה ההבנה של רבי יוסי ורב מאיר, זה המחלוקת, האם זה תיאום דאורייסא, תיאום דרבנן. רבי יוסי סבר שמשכין זה היה על ידי משכין, והאם זה משכין מטעם דאורייסא. אז אם זה דאורייסא, אז רבי יוסי אומר לו, מה אתה מביא לי ראיה מדבר שנטמא דאורייסא, אז זה היה תמי דאורייסא. רב מאיר אומר לו, לא, זה תיאום דרבנן, כי משכין לא נטמא אלא מדרבנן. אז מדרבנן, אני מביא לך ראיה מדרבנן. ספק משכין להיטמא, אז לרמר אנחנו אומרים שהיות ותומאס משכין עצמם זה רבנן, אנחנו מתארים את זה, ותומאס משכין עצמם זה רבנן, ופה זה ספק דרבנן, זה לכולה. לא, להיטמא זה דאורייסא, זה כן אנחנו אומרים, אבל לטמא, שזה תומאס משכין להיטמא אחרים, שזה דרבנן, אנחנו כן מתארים את זה, שזה ספק דרבנן לכולה, וכן רב אליעזר אומר כדבר, אנחנו תשאל על זה, רב מאיר, לא רב מאיר, רבי יהודה אומר בין מקלים, בין אוכלים, בין לטמא, בין להיטמא, הכל זה דאורייסא, מילא גם מספק טמא. ויש את רבי יוסי ורבי שמעון שמחלקים בין כלים לאוכלים. כלים, משקים לא מטמאים כלים, ואוכלים, משקים כן מטמאים אוכלים, והיות בכך, אז גם לטמא, וגם בספק לטמא אוכלים, מטמאים בספק. הגמרא אומרת, איך יכול להיות שהרב אלעזר אומר כדבריו? הרי הוא אומר שחייב להיות שמשכין דרבנן, בגלל שרבי יוסי בן יועזר איש צריידה העיד שעל איל קמצא שזה טהור ועל משקה בן מלאכה שזה טהור. אז מילא לשמואל אתה יכול לתרץ שכמו שמשקה בן מלאכה הוא עצמו זה כן טמא, רק מה לטמא אחרים. אז גם רב אלעזר שמביא ראיה משם, לא במנהלים ליוסקן עילוי, שזה רק בשביל לטמא אחרים. ומילא זה מסתדר בא בבד כמו רב מאיר. אבל לרב שמסביר כן, רב שמסביר פה שאפילו תומאס עצמו אין להם, מה תגיד? אז אמרנו, באחד מהם הוא סובר ככה. אומרת הגמרא, אבל זה קשה, וכן, וגם כדבורו. זה נשאר קשה. טוב, גוף המחלוקת בין רב לשמואל, האם תומאס משכין עצמן זה מדאורייסא או לא? לרב גם זה מדרבנן, ממילא כשהרבנן במשכין בן מלאכה הם לא גזרו גם לגבי תומאס משכין עצמם. מה שכן שמואל שאומר שלגבי לעצמן הם כן טמאים דאורייסא, ממילא במשכין בן מלאכה הם לא יכולים להפקיע משכין דאורייסא, ולגבי לטמא אחרים שזה דרבנן, משכין בן מלאכה לא גזרו. עכשיו יש את קושייה על שמואל, והבשר שנגע בכל טמא לא יאכל. מה אתה רואה? כל דבר שנוגע בכל טמא לא יאכל, לכל דבר שמצד אחד הוא טמא, מצד שני הוא לא מטמא. אמרנו שמנדע הרביעי בקודש הוא טמא, אבל הוא לא מטמא. טוב, הגמרא אומרת, אבל הרביעי בקודש אתה קורא לו פוסל, אתה לא קורא לו טומא. פה אתה קורא לו טומא, טוב, זה נשאר קשה. שאלה על רב שאומר שתומאס משכין עצמם, לאיזה מהתורה. אם כן, איך יכול להיות? הרי כתוב בפסוק, בכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, אז
אמרנו שזה לגבי הכשר. הכשר דיברנו ברי שמכל האוכל אשר עבור על המים יטמע, אז אמרנו שברי שמדובר במחוברים, ובספר מדובר בתלושים. עכשיו למה צריך גם בזה וגם בזה? שבתלושים החידוש, אף על גב שהם לא עומדים במקומם. ובמחוברים החידוש, אפילו שהוא לא עקר אותם, הוא לא החשיב אותם בן אדם, בכל זאת. אמרנו, אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור, משמע שרק מחוברים טהור, אבל תלושים טמא. אומרת הגמרא, לא, מי שנכנס בתוך המים האלה יהיה טהור מטומאתו. תלושים, הם בכלל מכשירים, הרי ראינו, לא זוכר מי אמר את זה, שאפילו מכשירים חי טהור. לא רק טהור, גם שזה לא מכשיר, אמרנו שזה רק אדם, להמשך נראה שזה תירוץ הטריקל, לכן לא תוספים את זה בהמשך. אז למה? בגלל שדם שנשפך על הארץ מכשיר, ולא, כי לומדים את זה מההיקש של כמים. כמים מכשיר, ואם זה לא נשפך, כי זורקים את זה על גבי המזבח, זה לא מכשיר. אז אמרנו, הרי דם התמצית שהוא נשפך על הארץ והוא למכשיר, אז זה גם בחולין למכשיר, בגלל שרק חזק לביתי יכול אדם, כי אדם הוא הנפש, שזה לא דם שהנפש יוצא פה. עכשיו 3 ראיות, 4 קושיות שתירצנו אותן. 1, לגבי דם שנטמע וזרקו בשוגג הורצה, במזיד לא הורצה. זה כמובן רק לגבי לאכל הכהנים הבשר, לגבי להביא קורבן, זה ודאי שאם כן זה עזרה, זה חולין לעזרה. אז אמרנו שזה בידי רבנן ולא לא קרבי זה בידי עזר ישראל. ויש לך במנסה ארון על מעציץ מרצה. אז זה על הבשר והדם והחלב שנטמע בין משוגג, בין מזיד, בין מאונס, בין מרצון, בין מיחיד, בין מציבור. איך זה נטמע? אז אמרנו שזה בידי רבנן ולא קרבי זה בידי עזר ישראל. ועוד ראיה בנוסר ארון עזר ולא קדושים. אז מה זה יכול להיות? אם פיגול נאמר לא ירצה, אם נותר נאמר כבר לא יחשב, אז מה זה יכול להיות? רק דבר שאתה חייב אותו. מה זה דבר שאתה חייב אותו? דם שמכשיר את הקורבן, תומה של כולם שהותרה מכללה בציבור. ואת הגמרא לא, יש עוד משהו שאתה חייב אותו, וזה תומת קמצים שהיא מכשירה את המנחה, ויש לגבי נבואס חגי, שהוא אמר ככה, ויום לחגי אל הכהנים. אין יישא איש בשר קודש בכנף בגדו, ויגיע על בשר ויגיע על הלחם ולנזיד ואל היין ולשמן, יקדש או לא, ואמרו הכהנים לא יקדש. בוא מרן, יש תבוש כהנה. למה יש תבוש כהנה? רגע, למה אמרו יש תבוש כהנה? בגלל שזה מדובר ברביעי, ורביעי בקודש טמא. עכשיו, לכאורה למה? הרי משכי בן מרחי לא טמא. אומר, כל השאלה זה לרב, אתה שואל מרב על רב, הרי רב אומר שזה רק בי מטבחיה ולא מטבחיה, שם זה בי מטבחיה, לכן זה כן תראה. אחרי שראינו את הפסוק הראשון שחגי שואל, המבחן שהוא עשה להם שם, שהוא שואל לגבי הרביעי בקודש, אז אנחנו רואים שם שבעצם יש פה 3 פסוקים של חגי. אנחנו צריכים לראות איך כל הפסוקים מסתדרים אחד עם השני לגבי 2 השיטות. אז רב אומר שישתבש כהנא, שמואל אומר שלא ישתבש כהנא. אז שמואל אומר שלא ישתבש כהנא, למה? מכיוון שהוא שאל אותם בעצם על חמישי בקודש. ועל חמישי בקודש, על זה באמת לא יטמע. אבל אם היה שואל רביעי בקודש, אז כן יטמע. אז הגמרא אומרת לגבי הפסוק השני, שכשהוא שואל אותם לגבי אם יטמע טמא מס וכל הדברים האלה, מה יהיה הדין, אז הם אמרו יטמע. אז לכאורה השאלה על רב, למה בזה לא ישתבש, לכאורה השאלה על רב, למה פה ישתבש ופה לא ישתבש. אז אומרת הגמרא, פה הוא שאל על סליחה. כן, אז רב אומר ששם מדובר שבגלל שכתוב נוגע בכנפוי, אז אנחנו אומרים שהוא נגע, שזה מדובר על שלישי, ואילו שם הוא שאל אותם על רביעי. זה תירוץ אחד. ניסינו גם לתרץ ולומר שבטומאת מת הם ידעו, בטומאת שרץ הם לא ידעו. ולגבי שמואל אנחנו אמרנו לגבי שמואל אמרנו
סוכר בים חג. מה? סוכר בים חג הפסוק הבא שכתוב שם, וים חג ויאמר שמככה אז כל מעשה ידיהם תומה. אז למה כל מעשה ידיהם תומה? אז אמרנו שלפי שמואל, כל מעשה ידיהם תומה, לפי שמואל זה מובן, מכיוון שהוא שאל אותם פה לגבי רביעי בקודש, וסליחה, לגבי... איך? לפי רב זה מובן. לפי רב זה מובן, לפי שמואל זה לא מובן, לפי שמואל אמרנו את התירוץ הזה של לגבי כנפוי. שהם לא ידעו את החמישי, שהוא שאל אותם על חמישי, ולכן... בהמשך אומרת הגמרא מרזוטרא מרבש, שבגלל זה שהם קלקלו מעשיהם, זה היה נבואה לעתיד. שהוא התנבא על מה שיקרה איתם בעתיד, שבגלל שהם יקלקלו את מעשיהם, בגלל זה הוא אמר את זה. אחר כך אומרת הגמרא, יש את הדין של לוי. לוי בא ואומר שכל הארבעה דברים, כל הארבעה משקים הם לא מטמאים, והם גם לא מקבלים טומאה. אז הגמרא יש לנו פה 3 שיטות, יש לנו את שמואל ואת רב ואת לוי. רב אמר הכי ברור מה שהוא סובר, רב אמר שרק משקה בייס מטבחיו, אבל לא משקה בייס מטבחיו, הוא גם אמר שהם דוחן לגמרי. אבל רבי מוכרחים לומר שהוא סובר כמו שמואל. מה הכוונה כמו שמואל? שהם תיאורים, שהם רק תיאורים, אבל הם כן מטעמים אחרים. למה? מכיוון? מה? שהם תיאורים, הם טמאים, אבל הם לא מטעמים אחרים. למה? מכיוון שאם זה מטמא אחרים, אז... סליחה, אם זה טהור לגמרי, אז איך זה יכול להיות שיש פה הרי כתוב שיש פה את היין והזה שנטמאו. אז לא יכול להיות שנטמאו, ומוכרח לומר שזה נטמא, שזה המת עצמו נגע בהם. ולגבי שמואל, הוא סובר כמו רב, שרק 2 הם טמאים ולא כל 4, ולא אומרים את זה גם כן ביין ובשמן. למה? מכיוון שיש לנו פה ברייסה. מה? נכון, מכיוון שאם באמת מכיוון שכשהם שאל אותם, כשהם שאלו אותו, כשחגי שאל אותם לגבי המשקים, אם זה נטמע או לא, אז לפי שמואל שהוא הסביר שהוא שאל אותם על חמישי, אז זה מובן, למה בחמישי לא, אבל משמע שאם זה היה רביעי, אז זה כן היה נטמע. ואם הוא סובר כרב שזה לא מטמא אחרים גם ואם הוא סובר כלוי שזה לא נטמע בכלל, שהם תיאורים לגמרי, אז לא רק חמישי הם פה, אלא גם לא, אין שום טומאה הם פה, גם לא שלישי ולא רביעי. אחר כך אומרת הגמרא, תנא קרבסי דה לוי, תנא קרבסי דה שמואל. תנא קרבסי דה לוי שכתוב שהדם והיין והשמן, הדם והיין והשמן והמים, שהם נטמעו בפנים והוציאו לחוץ, אז הם טהורים. אז מזה הדיוק, בהמשך אנחנו נראה מה המשך הברייתא, אבל הדיוק הוא מזה שכתוב שאם הם נטמעו בפנים, משמע מכאן שהם יכולים, כן, הם מקבלים טומאה, אבל הם לא מטמאים אחרים. שהם מקבלים טומאה, ולא כמו רב שאומר שהם לא מקבלים טומאה בכלל. אחר כך תנא קרבסי דה רב, שאנחנו רואים שמשקה בייס מטבחיו, שנטמעו בין בקרקע בין בכלים, הם טהורים. רב שמעון אומר בכלים טמאים, בקרקע טהורים. פה בא לענות בעצם על השאלה הראשונית, שאפילו שרב לזר אמר שיתום אל משהו כמיקר, בכל זאת, אז משקה בייס מטבחיו דוחן, אף על פי שיש איזה תום מדי רייסה, שהרי אומר פה רבי אז שסוף משקה מטבחיו ותומה, בכל זאת משקה בייס מטבחיו דוחן כי נכנסה גמיר אלו. אז הגמור שואלת עליו 2 שאלות, אם ככה, אז למה רב שמעון אומר בכלים טמאים בקרקע טהורים? הרי גם בקרקע זה טמא מדרבנן. הכוח שזה רב שמעון איש ותוסי שתומאס משקין אין לזה אלא מדרבנן, ולכן רב שמעון שתומאס משקין יש מדי רייסה לא יתקטמאים, ולכן הוא פה מחלק שבקרקע שזה מקווה מדי רייסה רביעי זה מקווה, כמו שאנחנו מסביר אחר כך שזה רק במים, כי מים שיש בו רביעי זה מקווה, אז מילא התומה של זה רק מדרבנן, אז זה דוחן. לכן בקרקע טהורים ובכלים טמאים. זה קושייה אחת, ועוד הגמור שואלת שהרב לזר עצמו אמר
אין תומי למשקים קוניקר, והגמורה נשארת בקשי. עכשיו הגמורה באה להסביר את רבי יהודה. רבי יהודה אומר, למדנו בברייתא סוף משקים שרבי מאיר אמר לטמא תומא לטמא טהור, רבי יהודה אומר להכל תומא. אומרת הגמורה, איך רבי יהודה אומר שלהכל תומא, האם זה לטמא כלים? הרי רבי יהודה עצמו אמר, יש ברייתא, שכלים שאחראים בתוך, כגון הקרב והכסף הססקים והמרצופים, נית מותך או נית מגע, ונפגע באמת בתוך אמר רבי באמת ואמורים, שנטמא במשקה. אבל נטמא בשרץ, נטמא גבוי, אז נית מותך. אומר רבי יהודה אומר שמואל, חוזר בוי רבי יהודה. רבי יהודה ניסה לומר שהוא לא חזר בוי. רבי יהודה כאן זה נטמא במשקה, לא בחשרץ, כאן במשקה לא מחסדיים, והגמור דחה את זה, כי אם ככה שיגיד באמת ואמורים, במשקה נבוא מחמס ידיים, מה שקרה בחשרת, אני מחברתי כדי שאני להיקורא. אז הגמור אמר, תבוא אלו, רב יהודה שחזר בו מאויכלין, האם, שאתה אומר שלא מטמא כלים, מה לגבי אויכלין? האם לגבי אויכלין הוא סובר כמו רבי יסי שזה כן טמא, או שהוא סובר כמו רב מאיר שלאויכלין טמאים, או שהוא סובר שאויכלין טמאים לטיים, או שהוא סובר שזה לא מטמא כמו רב מאיר של טמא אחרים טועה. אז אמר, אנחנו מריץ את אותו שמה פורשוס ונחתוס, בסור טמא, רבי יהודה אומר, בוטלו במייהו, ואיסא כדאי תוך שהוא חזר בו להמשיך. איסא כדאי תוך, איסא כדאי תוך שבוטלו איסא כדאי תוך שיש לזה תומא משקים לאי שבוטלו מתומא חמורה, אז עדיין שיתמו תומא קלו. אז אמרת הגמור, מה בוטלו מיום מתומא חמורה, תומא קלו מיום תמו. אז אמרת הגמור, הרי זה עצמו אמר תנקמה, תנקמה אמר בשורו תומא. אז אם הוא אמר בשורו תומא, אז משמע שרק כזו, אומרת, הגמור, כולו רבי יהודה, שבשור התומא שרק הבשר תומא זה לא מטמא, עוד לא שרבי יהודה אומר, בוטלו מתומא חמור שלהם, שתומא סביחתוס בוטלו, נשאר רק בשורו תומא. אבל שהוא אומר שאין בזה תומא משקה, כי כל משקה שרשו זה ומשקה סבוח, אינו ניתן. ביסי אומר, הרבה סלבשים אומרים לאוכלים טמאים לכלים, לאוכלים טמאים לכלים טהורים. אומרת הגמרא, הוא אמר את זה בשנת רבי עקיבא המאורע, שרבי עקיבא דרש בו ביום, כתוב חוק לחרס וגומר, כתוב, לא כתוב טמא, כתוב לטמא, טמא אחרים מכאן, שכיכר השני עושה שלישי בחולין. ופה איפה רבי יוסי לומד, כתוב בכל משקה, כתוב גם פה יטמא, אלא יטמא אויכל, אומרת אם אולי משקה, אומרת מה לא ככה היה, לא מצינו את מה שעושה כיוצא בה, וגם לא מצינו כיוצא בה. תראו שני, כי אם כן, אז הרי שזה אוכל משקה, אז זה משקה, אז אם כן לערבים הנתנים, אלא חייב להגיד שבאמת זה משקה אויכל. אומרת, אולי משקה כלים. אומרת, זה לא יכול להיות כי כלי עצמו לא מטמא כלי, אז זה לא יכול להיות שמשקה שמגיע מכלי טמא כלי. אומרת, הגמרא, אז אולי משקה שבאים מחמת שרץ. אומרת, וזה כל שכן, אם כלי שמגיע משרץ יטמא משקים, והמשקים האלה מטמאים, אז כל שכן שרץ משקין, אומרת הגמרא, ולא כתוב את זה בפסוק, אומרת הגמרא, אבל זה קל וחומר, כן, אומרת הגמרא, בסדר, קל וחומר, אבל זה לא אני לא כן נידון, זה לא יכול להיות שהמשקין שלומדים משרץ יהיו יותר ממשקין שמגיעים מחמת כלי, בגלל שדיו. אומרת הגמרא לגבי הריש, מה שלמדנו שאוכלים מטמא משקה, אומרת הגמרא אולי אוכל כלי, כלומר זה לא יכול להיות, כי משקה מטמא אוכל, או מטמא כלי, אוכל שלא מטמא אוכל, כל שכן שלא מטמא כלי. ואומרת הגמרא, אין לכם יכולה להגיד שזה אוכל משקה, אומרת הגמרא, מבלי שלא נקבל תומא, אומרת הגמרא, מה זה? זה מה שנשאר, כי כלי אמרת שלא ואוכל לא, ישר משקה. אומרת, לא, הייתי אומר, אולי כאן וחומר הפוכה, אולי משקה, למה לא מטמא כלי? בגלל שמשקה מטמא משקה, אבל לא חושב שכן מטמא משקה, אולי כן מטמא כלי, לכן כתוב, מבלי שלא נקבל תומא, זה לא בגלל חומר דה אוכל, בגלל חומר דה משקה, בגלל שלא נקבל תומא, מה אין נתן? בגלל שזה נקבל תומא שלא בערך יטמא מאוכל נפקא, אומרת מאוכל נפקא, וכתוב אוטמא, לא צריך לצבע אותם, אומרת הגמרא אחד משקי שמחמת כלי, אחד משקי שמחמת שרץ, מחמת שרץ. אם הייתי אומר רק מחמת כלי, הייתי מדווקא את זה למכשיר, אבל מחמת שרץ, כן, כמה שמלה. אז תכתוב רק מחמת שרץ, מי תדע לקרוא חומר, אתה יכול לקרוא. מה, איך ממשיך? אומר לרבינו לטרש"י. לא רב עקיבא נכון, באמת הוא לא אמר את זה, אלא בשיטת רבי עקיבא אמר ולא נסביר עליו. הוא אמר לשיטת רבי עקיבא, אבל באמת הוא עצמו לא סובר. הוא אמר, אם נעזור ועצינו, הוא אדם בישלמה רבי יוסי לא סובר כרבי עקיבא דתניא. מניין לרביעי בקודש הוא פסול של לומדים קל וחומר מתרומה. בחוסי כיפורים מותר בתרומה, אסור בקודש, אז תרומה שלישי, קודש רביעי. כן, אומרת הגמרא,
ושלישי בקודש מהפסוק לומדים. בגלל שלא תגיד דיו, כי כתוב פסוק בכל בשר שיגע בכל טמא ולא מצא בוודאי שאתה יכול להיות בשני, אומרת הגמרא ושליש, ורביעי אני לומד מקל וחומר. טוב, זה שרבי עקיבא לא לומד מרבי, זה שרבי עקיבא לא סבר כמו רבי יוסי איפה אני יודע. אומרת הגמרא פשוט לא מצינו שרביעי בתרומה וחמישי בקודש, שתגיד לרבי עקיבא. לא מצינו כזה דבר, אומרת הגמרא, ולכן תפוך את הקל וחומר. אחרי תפוך את הקל וחומר, אומרת הגמרא, הנה ראינו ברייתא מפורשת, רבינו רבי חייא, ראינו דתניא, כלי מצרף לקודשים ולא לתרומה, ואם נגע טמא באוכל בקערה, זה גם האוכל השני מקבל תרומה, שלישי בתרומה ורביעי בקודש. ואומר רבי יוחנן זה רבי עקיבא, רבי עקיבא אומר, הסולת, הקטורת והגחלים, אם נגע מהם קצת, אז נטמעו כולם וקטנים בהן, ובברייתא הראשונה ראינו ששלישי בתרומה, רביעי בקודש. אומרת הגמרא בכוסף רבי יוחנן צירוף דרבנן, אומרת הגמרא אבל פלגי דרבי חנינא אמר חלקה באחת עשרה כתוב כולם כאחת. אם נמצא מחט בבשר, הבשר טמא והסכין והכהן טהורים. אומרת הגמרא אמר רבי דזכינו שתים עדיין לא מקדש. אומרת הגמרא למה דווקא ידיים? תגיד לו סכין. אומרת הגמרא פשוט סכין עדיין לא היה. אומרת הגמרא וזה בואי ביום גזור ידיים והספר והכלי. בואי ביום גזור לא אמר רובה פשוט כל מה שגזור זה דווקא כלי בגלל שרץ, אז הוא משכין דזר, אבל פה כלי פה הסכין מהו נתנאים מחמת אוכל, אפילו זה דרבנן, מחמת כלי גם לא. אומרת הגמרא אם מחט מה יבדיתם, מה מחט פה? אומרת הגמרא מדובר בסתם, סתם זה אומר בסוף רבי חנינא, אחד אומר שספק משקים מירושלים וכלים ורויקים טהור. אומרת הגמרא מדובר פרה חסומה, מדובר במחט באמת ויקירה. אומרת הגמרא וגופה. פה חסום. פרה חסומה, מוטי. אתה רוצה לשאול פרה חסומה, אומרת הגמרא גופה, רבי רבי חנינא, ספק רוקין, ספק כלים. אומרת הגמרא שתיהם רצינו במשנה, שתיהם ראינו, אומרת הגמרא ספק רוקין ראינו, ספק רוקין שלהם טהורים חוץ ושוק העליון, אומרת הגמרא דתחזק זב. ספק כלים גם ראינו שדרך ירידת משמע הכל טהורים, אומרת שדעתך אל תגיד ספר, דרך עליית טהורים משמע הכל טמאים. אלא מגיע מוראים ואומרים, ראי שדווקא ספר נלפוק המבואות הקטנים גזי הישראל. זה אמר ש... הוא עצר? אז הוא אומר איך נשאלים על זה? לא, לרב שאומר שזה כלי מתכת. אז איך זה יכול להיות? הרי זה מטמא גם כלים. למה הסכין בידיים טהורים? אז אמרנו שזה ספק טומא רשות הרבים, והזרה זאת אומרת הזרה רשות הרבים. אמרנו בכלל למה, גם זה היה רשות היחיד לא, בגלל שזה כלי, וכלי אין בדעת להישאר. אמרנו שבגלל שזה בא טומאה בידי אדם, כמו שרבי יוחנן אמר, שטומאה באה בידי אדם, אפילו בכלי שמונח על גבי הקרקע, שואלים עליו כאילו יש בדעת להישאר. אמרנו שהבשר טמא, אז איך הוא הוכשר? אז אם הוא הוכשר בדם, הרי אמרנו בפירוש שאדם לא מכשיר בגלל שעל הארץ שפכנו כמים, דם שנשפך על הארץ מכשיר שאינו נשפך לא מכשיר, ואם משהו חי אז גם לא, וזה בעצם השאלה מקודם, הוא לא תרצה ככה. וגם בגלל שכמו שהם לא מטמאים, הם גם לא מכשירים. אומרת הגמרא שהוא שם בחימס הקודש, אז אם כן, מי בראשון ושני, כי מזה שאתה צריך להגיד שהסכין מהידיים טהורים, אז אומרת הגמרא, ואז תפשוט לריש לוקיש, שאומר שמסתפק בצריד של מנחות, אם יש בו ראשון ושני, כי שם זה בגלל חיבת הקודש. אמרנו שחיבת הקודש לא, אלא בגלל שמדובר בפרה של זבחי שלמים, שבגלל שהוא רוצה את האור שתהיה נוחה לפשט, אז הוא הטביל אותה בנהר לפני זה, ועכשיו כשיפשיטו אותה, הבשר הוקשר מהמים האלה. עכשיו, איך בכלל נמצא הפרש הכל טהור, הרי כאילו למה הפרש לא מטמא ישר בבשר? אז אמרנו שאו בגלל שזה משקי סרוכין, או בגלל שזה פרש שווה, שזה קשה, זה לא ממש כאילו. עכשיו, שנינו את הסדר תומות בשרץ. בהתחלה אמרנו שרץ למשקה, משקה לכלי, כלי לאוכל ואוכל למשקה.
ולמדנו 3 טומאות בשרץ. איך יכול להיות? אמרת הבא, אחרי זה אמרת 3, אמרת עמוד משכין דרשא. למה לא משכין בסייפה? בגלל שהמשכין דרשא זה לא הולך אפילו רבי יהודה הוא חזר בו, כי מה רבי יהודה אמר? שמשכין לתנא קיילים, גם בזה הוא חזר בו. וסימן נזייה זה כמו שמטילים לשחר, אז קודם כל כלי, אחרי זה סוהרים שזה אוכל, אחרי זה משכין. אז הגמרא אומרת על למה אתה אומר שזה נחשב כשני, אולי זה ייחשב כראשון? זה לא נחשב שכל התמות כמעט שמלא, כי אם ככה, אז גם הכלים היו צריכים להתאמות. זאת אומרת, הגמרא רומי פיסחא שאצלנו רבי יהושע במשנה מתיר תלויה, יש לנו ברייתא ורבי יוסי שאומר שאפילו תלויה אסור. זה לפי רבי שמעון שמתיר תלויה, וזה לפי רבי יוסי שאוסר תלויה, שלפי שנתו צריך לשרוף את הטהורות והטביעות והטמאות כל אחד בנפרד. אגב, יש לנו סתירה מפסח לתרומה, שאצלנו בפסח רבי יהושע מתיר בתלויה ובתרומה כל מה שהוא מתיר זה רק בגרומה ולא בידיים. אותו תירוץ זה לפי רבי יוסי, זה לפי רבי שמעון. אגב, יש לנו סתירה מתרומה לתרומה שפעם אחת הוא מתיר רק בגרומה ולא שמתיר רק בידיים. הגמרא אומרת שפה יש הפסד דחולין, ועל הפסד מועד מותר, מנועתים מהמשנה שלנו, אז הגמרא, ואז ככה מתעסק את המשנה שלנו, אז הגמרא מוכיחה, כי זה באמת השאלה למה הגמרא לא רצתה להוכיח מהמשנה, לא יצא לזה פשט, ואז הגמרא מוכיחה משמן, ששמן זה הפסד מועד כי ראוי להדליק, שעוד הגמרא גם יין זה ראוי לזילוף, אז הגמרא אומר שזה יין חודש ואסור להשעות את זה כי חוששים את הקולה, את הקולה עצמה זה מחלוקת תנועים, שבשמה אמרו תשפך, זאת אומרת, הם חששו לזה, בישראל לא חששו לזה. כל זה לפי רבי שמואל ברבי יוסי שחילק בין בייס לסודה, אמרו לו, אתה לא מכריע, וכל המחלוקת של ישי בישראל זה טעם אחר, רש"י פה לא ביאר מהטעם, ולפי זה כולם באמת חוששים או לא חוששים לעת הכולה. ואז כל המחלוקת זה כי זה נפל לפחות ל100, אבל אם זה נפל ל100 שזה מתבטל, כולנו מותר, וכך גם מדויק שכתוב, עוד רב אליעזר לרבי יהושע, זה צריך להיות הפוך או היפוך, או שפה מדובר על הרישא שיכול להביא כלי להציל, מדובר שגבו נטמע, וזה רב אליעזר לא חושב שמא התרומה תתאבד.